Oh.
מעמית הימין, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, כי רחום אדוני אלוהיך, לא ירפיך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך, אשר נשבע להם, ישאלנה ימים ראשונים, אשר היו לפניך, מן היום אשר ברא אלוהים, אדם על הארץ, מול מקצה השמיים, ועד קצה השמיים, אני אהיה את דבר הגדול הזה, או אז נשמע כמוהו, ושמע עם כל אלוהים, מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, או נשא אלוהים לבוא, לקחת לו גוי, מקרב גוי ומסון, ואותות ומופתים ומלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ומוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעליך. שקר, כל אמונה גברו בארץ, כי נראה לה
הוציאו ידיהו, נאום אדוני, ישמרהו ושמרהו, הגולה הרע תפתחו, כי כל אח עקב יעקב, כל ראייו, וכן יהלוך, ואיש ברעהו יתלו, באמת לא ידברו, נמדו לשונם, לבר שגר, עבד נלאום, שדרה בדור ממה, בזמה, ואני יודעת אותי נאום אדוני, לכן, כה אמר אדוני צבאות, הנה נטובו, ארץ אל בני בת עמים, חץ שחור, ושונם נטובו מלבד דיבר, לפי שמתראהו דבר, וכבו, יעשים אור בו, עלינו, כל פעם נאום אדוני, בגלל השק הזה, אותי תנקם נפשי, על הערים, נשא, מחיווני, לענות בדבר קינה, כי נצאתו מבלי עד, מבלי איש עובד, לא שמרו כל מקנה, חובה שמעת את דמה, נדירו על החום, ונתתי את ירושלים, לגלים מעון תנים, לדערי יהודה, יתן שממה, מבלי יושב, מי האיש האחר ויבי זאת, ואשר דיבר פי אדוני, אלא והגידה, על מה עבדה הארץ? נצדם לו דבר, מבלי עובד, ויאמר אדוני, על עוזבה בדורתי, שידעתי בלב, לא שמו בגולי, לא הלכו בעם, וילך הוא, שירות מפעם, הרע בעלים, שלמדו מבותם, לכן, כה אמר, אדון צבאות אלוהי ישראל, הנה לי לאכילם, עם הזה לענה, ישקטים מראש, ואפילו תודים הגויים, שלא ידעו רואים מבותם, שילדתי ערב את החרב, עד כלותי אותם, כה אמר, אדון צבאות, התבוננו, כולם כל נלטו אלה, ואל החמות, תלכו ותבואנה, ותמהנה, ותסעננו נהי, ותרד מעלינו דמעה, ואופן אצלנו מים, כי כל נהי, שמר בקיון, איך שודדנו, בושנו מאוד, עזבנו רכת, כי שתראו ממשכנותינו, כי שמען האנשים דבר אדוני, כמו עוזרי דבר פיו, ולבד לבנותיכם נהי, וישר יעותה קינה, כי על המוות בחלוננו, ובנותינו להכין עולה מחוץ, בחורים מרחובות, דבר כל נאום אדוני, נפלה מבת האדם, כדורף בני הרסדה, הוא עמיד, עוד בצל בני הסף, היא בזור דוד, יתעלל או יתעלל, אז לא יתעלל, כה אמר אדוני, יתעלל אחת מחומתו, מה יתעלל לגיבו ומודו, יתעלל להשיב בראשו, כי אם בזור, יתעלל ויתעלל, אז כאן ידע אותי, כי אני אדוני עושה עשר, פשפש דקה בארץ, בגבל אבסטין, נאום אדוני, כה עלינו, אדוני צבאות שמות ישראל, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, תוכל לנציג כל הדורות, היה נאמן ואוסן ורקיים, יראון יברעב, ונבצד עם אדוני אלוהינו, ונראים ואחול אשור יקר, כי אמר נאמן ואתה ברוך אתה אדוני, היה נאמן כל דברם, חיים עצמות ואת חיינו, ואתה שושר במירה מנמנו, ברוך אתה אדוני, שמח ציון לבניה, אמן. אלו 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 רבי אבדר, רבי משיחה, ממה הורג לבנו, גזור השם זה אנחנו לא תחיל את גבדו, ובשם כמו שחרם נשפטו שלו הרבנו, אלו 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 ועד, ברוך אתה אדוני, מגן דוד, מגן קדש מרבה. בארץ הפלומים, ונקלב כבוד הנה הבא שחנשים כנצל הידים, ודאזו בעיתונאי עומדים לבין אנשים, ותותחים שבעי גודי, אני אשתתי מצד אני ואתה אדוני, נבין בעדי, בעדי למסע מצבא, עמד תדש, עד מודי נחלל, תתאב ותדש, לא יום זה דעתו מעזרה ותדל, בחודש החמישי, בשער החודש, בחודש החמישי, אני גדול בכם יעולי, על החודש הרבה ראו ותראו עיניי, נזר אני אני אוהב, תלו אוזניי, לא מקרח יעשפה, אדוני, ירדתי תחשו מבד משחי, סעדי מבד שלתי מסעד משחי, ומבד בני ירדן כה אוכלי, עד ינאו שמעי, נעזר בעדי ירחי, איזה מילות כזויות עשו מבשחי, ולהתריב ולהם לכל בהם חיי אמוחי, שימו פעלה, ואז עבור לראות החשי, נחז עד לבנת כפושי, אם שפד העורם כלים מדי נפשי, מדי שנה בשנה.
חמישים, דאג יזוכן נכון, עוד פרטים לבונן עד הפריטו, זר נמדר עמי שחור השליחו, יום עלה ארבייה, שוב דרכו על המשקני, עוזרה, תעני הזמן יוצאים שגנה, דוג מחורה, שוב עד יזוכן, Yeah.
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 Let's go.
Oh,
Yeah.
Thank you.
יתגדל ויתחדש מהרפא. אמן. תרועתי נחדדה עלה, היה מדייה, ולא יחלה, רק חייה, ונחבקת ומשלי, נחל פענה לדריה נעה, ונחבק פענה לתירה תשניה, לאדרי וזביב יקרה. אמן. חי יכול, ונחל יכול, חי יכול, ויצאי בעגלה, ומנקרים ימנו עמי. אמן. לא יכול להביא.